שלום, וברוכות הבאות לפודקאסט Dream vs. Reality. אנחנו יסמין ומור, זוג אמהות שבוקר אחד פשוט החליטו לעצור הכל. ארזנו 4 טרולי, לקחנו את 2 הילדים הקטנים שלנו, ויצאנו למסע בעולם. בלי הכנסות גבוהות, בלי מסגרות, בלי בעצם לדעת מה בדיוק מחכה לנו. רק עם הרצון לבדוק איך נראים חיים מחוץ למסלול הרגיל. היום נדבר על חופש, זוגיות, משפחתיות, כסף, חינוך. בעיקר על הבחירה לחיות קצת אחרת. בפרק הזה אנחנו מתעסקות בשאלה שכל מי שפוגש אותנו בעצם שאל. כמה זה עלה באמת? כמה עולה לטייל בעולם כמשפחה עם 2 ילדים, בלי לעבוד ובלי ביטחון כלכלי קבוע. אז איך מתחילים בעצם לחשוב אחרת על כסף? אז לפני שיצאנו, חיינו כזה כמו כולם. כל אחת מאיתנו היה את המשרה שלה, יש לנו 2 ילדים, קמות בבוקר, שמים אותם בגנים, עושות קניות לפעמים, חופשה 1.5 בשנה. חשבנו בעצם שאנחנו יודעות מה זה יציבות, עד שהבנו שאנחנו בעיקר עייפות, לחוצות, אין לנו באמת זמן לנשום. ואני זוכרת שיום אחד, ישבנו בערב כזה על כל החיובים של האשראי, כזה הרגשנו אחראיות, וכזה כשניתחנו את ההוצאות שלנו, אז ראינו שרק על משלוחים מהסופר וטייק-אווי ודברים כאלה, היינו מוציאות איזה 5,000 שקל בחודש. וזה בלי כאילו לדבר על כל הפינוקים של ארוחת בוקר ביום שישי ביחד, והקניון, והחולצה המיותרת, וכאילו פתאום הבנו, מה יקרה אם נפסיק לחיות ככה? מה יהיה אם נחליף את הפינוק הזה בפינוק אחר? בלשבת עם שייק מול נוף של חוף תאילנדי. מה אם פשוט נצא למסע? בלי לחכות לפנסיה, בלי חופשה קצרה, פשוט מסע ארוך, משמעותי, ביחד עם הילדים, ברור. תכלס, הפחד הכי גדול לא היה מה יקרה עם הילדים, אלא איך לעזאזל אנחנו הולכות לממן את הדבר הזה. אוקיי, אז בוא נדבר טיפה על המספרים. מה היה התקציב של החופש הזה? אז היינו כמעט 4 חודשים בדרכים, ב3 יבשות. המסלול היה חודשיים בתאילנד, ב3 לוקיישנים שונים, בעיר, באי ובכפר. שבועיים ביפן, בערים הכי גדולות, טוקיו, קיוטו, וחודש בארצות הברית. שם בעצם כבר שכרנו רכב, ועברנו בכמה מדינות שונות בחוף המערבי. והנה השורה התחתונה, הנה המספרים. בעצם תאילנד נתנה לנו 18,000 לחודש, היינו שם חודשיים. ה-18,000 האלה כללו גם טיסות פנימיות, גם לינה במקומות שהם היו יחסית מפוארים. אוכל כמובן בחוץ בעיקר, כי המטבחים שם לא כל כך בנויים לבישול בבית. מלא פעילויות לילדים, קיצור, כל מה ומלא מסאז'ים. יפן, לעומת זאת, עלתה לנו גם 18,000 שקל, אבל לשבועיים. הייתה היא מדינה משמעותית יותר יקרה, אבל החוויות שם היו שונות לגמרי. בארצות הברית כבר הגענו לתקציב של 35,000 שקל בחודש. אז תאילנד נתנה לנו 18 לחודש, יפן, אם נכפיל את הזמן שהיינו שם, אז 36,000 בחודש, בארצות הברית 35,000, די דומה ליפן. רק שבארצות הברית זה כלל גם השכרה של כזה רכב יחסית יוקרתי, כל הדלק שלו. גם שם לקחנו מלונות שווים, כי כבר התעייפתי מכל ההתקלבות הזאת במקומות הקודמים. ואוכל, דווקא בארצות הברית בישלנו הרבה, כל פעם ששכרנו דירה, ומקום שבאמת היה קצת איזה מטבח כזה ביתי, אז כבר התחלנו לבשל בבית, כי האוכל בארצות הברית היה יקר בטירוף. בעיקר כי אני לא אוכלת מקדונלדס ושטויות אחרות שעולות $4 למנה. אז בקיצור, זה היה הרכב, השינה, האוכל, נכנסנו גם להמון פארקים לאומיים, ובארצות הברית גם עשינו קצת שופינג, כי מזג האוויר היה שונה משמעותית ממה שהוא היה במקומות הקודמים שהיינו בהם. אבל גם חשוב לציין שזה גם כלל בעצם הכל, כלומר, זה לא רק כלל את בפועל בארצות הברית או ביפן או בתאילנד. כלומר, זה כלל גם את הטיסות והלינה וכו', אבל זה כלל גם, נגיד, ביטוחים, כרטיסים, כל מיני דברים, הוצאות שהשארנו בארץ. נכון, אבל זה לא שהיינו באיזו חופשה יוקרתית, פשוט עשינו בחירות חכמות. זכרנו דירות כזה באזורים נכונים, יותר מרכזיים, שאפשר להתנייד ברגל אולי לפעמים לכל מיני מקומות, בישלנו הרבה בבית כשהתאפשר, חיפשנו כל מיני פעילויות חינמיות לילדים, מסתבר שיש. ובעצם קיבלנו כאילו החלטה לא לחסוך, לא לעשות כזה טיול של התקלבות, אבל גם לא לפזר סתם כסף. וואי, אני זוכרת שבפוקט ישבנו באיזה מסעדה קטנה על החוף בקמאלה,
אכלנו כזה, את לקחת כזה פתאי, והילדים, ברור, פיצה, פנקקים, כרגיל, שייקים, בננה, אננס, מנגו, מלא, שתייה, קלה, הכל. את כל התפריט כזה, נכון? ממש הזמנו כל מה שהיה כמעט בתפריט. והכל כזה 50 שקל בסוף. ובלוס אנג'לס, הארורה הזאת, ישנו בערב הראשון באיזה מוטל מלחיץ כזה, שבבוקר קמנו, אני לא יכולה, כל מה שאני חושבת על הבוקר הזה, יש לי צמרמורות. קיצור, הבוקר הזה שקמנו, והיו מלא משטרות בחוץ, כי זאת שישנה לידינו ברחה מאיזה סוחר סמים או משהו, אז קמנו, וזה עלה, כאילו לילה אחד במוטל העלוב הזה, עלה כמו איזה מלון בוטיק יוקרתי, שמישהו עושה לך נעים בגב כל בוקר בתאילנד. סליחה, זה אולי היה יקר, אבל זו גם הייתה חוויה שאי אפשר לשכוח. אוקיי, אז מה למדנו כזה? מה למדנו על כסף ועל עצמנו עם כסף? אני ממש מרגישה שהטיול הזה הוא לא רק שינה לנו את הסדרי העדיפויות. אני מרגישה שממש ניער אותי כלכלית. כאילו, פתאום הבנתי כמה מהכסף שלנו בארץ הלך על דברים שאני ממש לא צריכה. כזה נוחות רגעית, כזה אוקיי, יאללה, היום נזמין פיצה ב-150 שקל, פיצויים כאלה קטנים, טוב, בסדר, בוא נקנה שטויות בקניון, כזה ממש דברים אוטומטיים כאלה של קנייה. כן, וואו, אני ממש מסכימה, כמעט, כאילו ממש לא קנינו כל מיני קשקושים קטנים כאלה, שביום יום הם גורמים להרגיש טוב, אבל גם החיים שם לא כל כך היו כמו היום יום. אז זה לא לגמרי הוגן להשוות את זה. כאילו, אם אני יום שלם בעבודה, אז יש מצב שאני ארצה להגיע הביתה ולא להתחיל להעמיד איזה סיר. כאילו, הגיוני שאני ארצה להזמין פיצה. אבל סבבה. נכון, אבל כאילו אני אומרת, כשחזרנו לפה, ממש הרגשתי כזה, וואו, כמה דברים יש לי שאני לא ממש צריכה. כאילו, שימי לב כמה מהחולצות, כמה מהג'קטים, כמה לא יודעת, סירים. את לא באמת משתמשת בהם, גם לא בארץ. כאילו, נכון, הם יושבים פה בארונות. נחמד. משתמשים בהם אחת לשנה, אבל בתכלס, יש לך ממש דברים קבועים שאת צריכה ואת משתמשת בהם. וכל השאר הוא די מיותר. אני מסכימה איתך. בגלל זה גם אימצנו מין כזה הרגל של פעם בשנה להיפטר מדברים. אנחנו לא תמיד עומדות בזה, אבל אנחנו עושות השתדלות. וגם הילדים, כאילו, בטיול הזה, הם למדו שלהיות ביחד, זה לא רק, כאילו, לא חייבים שיהיו מלא צעצועים חדשים, ולא חייבים לשבת מול הטלוויזיה, ולא חייבים ללכת לכל מיני מקומות יקרים, כאילו ממש הם הצליחו להיות ביחד, גם ביניהם וגם עם ילדים אחרים שמצאנו בטיול, וכל המשחקים שהיה לנו זה איזה חבילת קלפים כזאת של מלחמה, ועוד איזה משחק שנקרא דאבל, שהכרתי בתאילנד, ועם איזה 2-3 משחקים, הם כאילו הצליחו להעביר את כל הטיול, הם גם ממש התרגשו כאילו מהגני שעשועים העלובים שראינו בתאילנד, שהכל כזה חלוד ועומד למות. חוף ים טוב, זה גם בארץ, הם ממש ממש אוהבים, אבל כאילו ממש דברים פשוטים הצליחו להחזיק אותם, וכמעט ולא היו מצבים שאמרו, וואי, בא לי ללכת לקניון לקנות איזה משהו. זה כן קרה לפעמים, אבל זה היה, כאילו לא היו מסביב את האנשים דחפו אותם להגיד, אני רוצה לקנות גם דברים כאלה. אז זה גרם לנו לחשוב מחדש כזה, מה באמת חשוב לנו. וחוץ מהתקציב, כאילו, שדיברנו עליו קודם, אז באמת גם ניהלנו שיח יומיומי על כסף, כאילו על החלטנו, תכננו, היו לנו כל מיני שיקולים. כאילו, וזה באמת גם היה שיעור לקשור לכל החיים בעצם מבחינתנו, כי אנחנו עבדנו עם אפליקציית תקציב, הגדרנו מראש כמה אנחנו רוצות להוציא כל חודש, וכל הוצאה שהייתה לנו, שהוצאנו, עכשיו קניתי לג'וי בננה לוטי, אז כתבתי את ה2 שקלים האלה, גם אם זה 2 שקלים. ובסוף גם יכולנו לראות כאילו על מה הוצאנו ומה. תכלס, אנשים לא, כאילו בני זוג לא מדברים מספיק על כסף, תמיד בכל בית יש כזה מישהו אחד שאחראי על זה, והבן אדם השני לא כזה מעורב. גם אצלנו זה היה בערך המצב לפני שטסנו, ואחרי הנסיעה הזאת אני רואה שהשיח שלנו על כסף הוא הרבה פחות רגשי, כאילו אנחנו מצליחות לנהל שיחות כאלה, וקיצור זה עשה טוב. אז כמה באמת עולה חופש? שורה תחתונה, החופש לא בהכרח יותר יקר מהחיים הרגילים. לפעמים הוא זול יותר, בעיקר כשאתה לא קונה מה שלא באמת חסר לך. אבל כאילו זה לא שאין פחדים, כן? כאילו, כן נגענו בחסכונות שלנו, כן הייתה איזושהי ודאות של מה יקרה כשנחזור, אם נמצא עבודה, אם אני אחזור לבית ספר, אבל
כאילו בתוך כל זה הייתה איזושהי תחושה של שפע, באמת, מאוד מאוד גדולה, אני לא הרגשתי אותה הרבה מאוד שנים. וואו, תחושת שפע, לאכול 3 פעמים ביום במסעדה ולקבל מסאז' בין פעם ל3 ביום, זה לגמרי תחושה של שפע, אבל כאילו היו עוד מלא דברים מסביב. אבל בארץ לא משנה כמה הרווחנו, תמיד רצינו עוד. זה אף פעם לא הספיק, וזה הזוי, כי כאילו הרווחנו ממש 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 יפה, אבל זה פשוט לא הספיק. וכשחזרנו, חזרנו כזה עם ארנק אחר בראש. התחלנו לעשות כאילו בחירות אחרות ממש. חזרנו לעבוד, אבל לא מתוך לחץ ומתוך ההכרח של חייבים לעבוד, אלא מתוך בחירה. אנחנו לא אומרות לכולן עכשיו, קומו, תעזבו הכל וצאו למסע. אבל אנחנו כן מזמינות אתכן לשאול את עצמכן, מה אתן באמת קונות בכסף שלכן? זמן, שקט, חופש? כאילו, אני באמת צריכה את הג'ינס הזה? הילדים שלי באמת צריכים עוד צעצוע מפלסטיק מהמקסטוק, או שהם צריכים אותנו, נוכחים? טוב, סיימנו לדבר על כמה הדבר הזה עלה, ומה היה המשמעות הכלכלית והרגשית שלנו לגבי זה. אם אהבתם, אז תשתפו, כתבו לנו מה חשבתם. אם אתם רוצות גם, אז דברו איתנו. יש לנו כמה טיפים. בפרק הבא נדבר בעצם על איך מסתדרים עם הילדים 24/7 לבד, בלי סבא, סבתא, בלי דודה, בלי בייביסיטר. כמה עולות המסגרות במסע, ואיך כל אירוע קטן יכול להפוך לחוויה לימודית עבור הקטנים שלנו. ניפגש בפרק הבא של Dream vs. Reality.